רואים אותי? כן. שלום, אני יכול, שלום לכם, אני עומד להראות לכם פה את אחד הרתחות הטובות ביותר בעולם. CO2, זה רתכת על בסיס גז, רתכת מאוד מקצועית, שהיא על בסיס טיונר גז, והיא לא עובדת על בסיס אלקטרודות, זאת אומרת שהגימור, הריתוך שלה מגיע לרמה של 100%, זה הרתכת. שימו לב לרתכת. תצלמי אותה, תצלמי אותה. אני רוצה למות אותה. יופי, תצלמי את הרתכת. מצוין. רק רגע. הלו, מה אתה אומר? הנה, תחזיקי תצלמי. יפה. נכון, בבקשה, שימו לב לרתכת. הנה, היא מצלמת אותי עכשיו עם הטלפון השני. תראו איזה יופי, יש לנו פה דלת שנפתחת. אתם רואים, פה שמים את הקר. 1,800 שקל מחיר מבצע בשביל אלון. 2,500. עכשיו, שימו לב. נכון, שימו לב, יש לנו פה מתג מהירויות, הנה אמפר, יש לנו אמפר 50 עד 200, עד 155 אמפר, אוקיי? ויש פה וולט, 11, מ-11 וולט עד 21 וולט, זה הכבלים, יופי, הוא בא עם האלקטרודות גם ביחד, מצוין. פה זה האלקטרודות, אלקטרודות שמלחימים. כן, יש פה, לא אלקטרודות, יש לנו פה את הכבלים, ויש פה כבל מיוחד, יש פה שתי כבלים רגילים, מינוס פלוס, ויש פה כבל לריתוך עם גז. צינורית, כן, שימו לב, זו הרתכת. אל תפחדי, זה לא עושה כלום. זו הרתכת הטובה ביותר, שימו לב, בציוויליזציה האנושית.